לא חליתי. עכשיו לפני איזה חודשיים? לא, קיבלתי את זה שיהיה איזה משירה בציבור, עושים בזכרות של מיכה. עם את משמור. גם את דלים. גם את דלים. ובסיכון ריגול. אבל אחרי ששת הימים הוא היה צריך לפרוס כוחות ברצועת עזה, צפון סיני, כל הגדה המערבית, גם ערביי ישראל וגם רמת הגולן. אז הם גייסו אנשים, כן, אז מפה לאוזן, כי אז זה לא היה אתר של השבת ואתר של המוסד, אם אתה רוצה להתגייס לפה, יש לך פה אתר ואתה אומר וכו' וכו', אלא מפה לאוזן, וכמובן כל אדם, ממנהל גדול עד אחרון החיילים הבודדים או מנקה, עוברים מרחב אשקלון, זה כמו פיקוד דרום בצבא, בחור פרסי בשם יהודה קדמי, זכרו לברכה. אמרו לו, יהודה, תשמע, אנחנו פה עובדים יום ולילה בשירות, וזה בעזה, גייס לנו מישהו שיעשה, יפעיל מטבחון, כי אנשים הולכים, עוצרים, חוקרים וזה. אז הוא גייס מישהו פרסי. אחר כך אמרו לו, תשמע, צריך מנקת המשרדים, גייס באשקלון, בחורה פרסייה. ועוד נהג פרסי וזה, לא, ואפסנאי פרסי, כולם היו פרסי. משפחה שלמה. אבל בתחום המנהלה. עכשיו, היות ואנחנו בחוות הנוער הציוני, עם מרקו, הם היו הנגנים, פורים. עכשיו, מהסיפור הזה של פורים, עברתי אז לצבא וגם לשבק. ובשבק לקחתי את המשימה הזו, בלי שמישהו הטיל עליי, את הנושא של פורים. אז הייתי המנחה וכותב קטעי קישור וכו', לנשיא, לשים במקומו שר אוצר פרסי. והפזמון החוזר היה ככה, פרסי להיות זה לא פשוט. פרסי להיות זאת אומנות. הפרסי לא נחש, לא מחליפו את אורו, הוא פרסי בחייו והוא פרסי במותו. זה הקטע של יואל. עכשיו נעבור לקטע השני. ליביו שלח איזשהו שיר של נתן אלתרמן, נאום תשובה לרב חובל איטלקי. אז עכשיו אני אומר ככה, היו לילות הורדה. מה זה לילות הורדה? שהפלמ"ח וההגנה וכולי מארגנים אונייה שמביאה מעפילים בלתי לגליים. ואונייה כזו, אגב, לא כל ההורדות האלה הצליחו. היו כאלה שהבריטים בזמנו, לפני קום המדינה, תפסו אותם, הגלו אותם לקפריסין. כן, אמא שלי הגיעה, יחזירו אותם לקפריסין. הנה, מחזקת מה שאמרתי. אז אונייה ששמה היה חנה סנש, הביאה ב-25 לדצמבר 1945 252 עולים בלתי לגליים. עכשיו ההגנה, הפלמ"ח, הפלים, כולם ירגנו את זה, למה ל-25 לחודש? זה היה חג המולד. חג המולד, אומרים, יש סברה שאומרת ככה, הפלמ"ח ארגן קבוצה של בחורות ואמר להם לפנק את החיילים האנגליים באחד המועדונים בנהריה, זה 13 בתים. הוא אומר ככה, עננים על ראשנו הרוח איתנו, המלאכה נעשתה חי שמיים. זה שמוליק רצה לשמוע את זה, אז אמרת לו, אני אשמיע לך. עננים על ראשנו הרוח איתנו, המלאכה נעשתה חי שמיים, נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב ניפגש על המים. אלמונית קפיטן היא הדרך הזאת, ובלוידים אינה מפורסמת, אך אם אין היא רשומה במפות, בהיסטוריה אולי נרשמת. על הצי הלזה האפור הקטן יסופר עוד בשיר ורומני. ייתכן כי בך קפיטן קפיטן יקנאו עוד הרבה קפיטנים. את עמל בחורנו סוד ליל יעטוף, אך עליו נברך כעל לחם. הן ראית כיצד מספינות אל החוף, הם נושאים את עמם עלי שכם. לחיי זה הלילה הקר ואיתן, לחיי הסיכון והפרך, לחיי הספינות הקטנות קפיטן, לחיי הספינות שבדרך. לחיי בחורים שקיבלו הפיקוד ובאופן קיבלו את השייט למועד הנכון, למקום היעוד, בלי מצפן ומפה בליל ציד. גם בהם יסופר בסיפור מסוים, כי ראו גלי ים ורקיע, איך עמדו הם בקרב טרפלגר של העם על ספינה בודדה שתבקיע. עננים על ראשנו הרוח איתן, המלאכה נעשית חי שמיים,
להרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב להיפגש על המים. קיבלו התיקון ובאופן קיבלו את השייט למועד הנכון, למקום היעוד, בלי מצפן ומפה בליל ציד. גם בהם יסופר הסיפור מסוים, כי ראו גלי ים ורקיע, איך עמדו הם בקרב טרפלגר של העם על ספינה בודדה שתפקיע. עננים על ראשנו הרוח איתן, המלאכה נעשית לשמיים, לנים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב להיפגש על המים. יום יבוא, ואתה בזווית של תעודה, תשב סב על בקבוק של קיאנטי, ותחייך ותירק חתיכה של טבק, ותאמר כן חבריה זקנתי, כן ראיתי רבות בעולם העגול, אך אזכור עוד חייסן תמריה, איך נרטבתי בחושך כמו תרנגול, אותו לילה על חוף נהריה. ונספר לך אז, כי פתוחים השערים, כבר מזמן נפתחו חי שמיים, ופתחה אותם זו חבורת הנערים, שעמדה אותו לילה במים. אז תצחק. לא, אז זהו, מבחינתי אתה יכול להתחיל לי. טוב, חשבתי, אני, אם שמתם לב מדי אירוע כזה, אני עושה פלגיאט, לוקח שיר של מישהו אחר יותר מוקשב ממני, באירועים כאלה, ולחלק מכם יש אפילו שלחתי את זה. נכון אילנה? כל אירוע, כבר כתבתי לפני כמה ימים, ואני בטוחה שגם באירוע הזה. האמת היא, כשאר כתבתי לא חשבתי, אבל אחר כך, אתמול בעצם, מצאתי את הדבר הזה, כולו של אירוע של אירוע בונדון. אני רק עשיתי התאמה, התאמה ליואל הורוביץ. השמו של השיר זה הורוביץ יואל, לא יואל הורוביץ. חשוב לכם מכיוון שעוד מעט אתם תסתכלו לשיר יחד איתי. אתם מכירים את השיר, אוקיי? עדיין לא, אוקיי? הורוביץ יואל. כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינה לפועל ולתואר ולשם, ובחצות חלם שירה בפדחתו, היה רושם במחברתו תילי תילים, מילים יפות, מילים עפות, מתגלגלות מן הלשון. הורוביץ יואל, מתי תשכב לישון? אין קומתך כמעט אלפיים סחה, והשירה אשר חיכתה אלפיים, היא תמתין לך עד בוא השחר. עכשיו ביחד, הורוביץ יואל, אחלה יואל, יהודי מבניה, מילים מילים, מילים מילים, ובדם ממוחו הקודח. אם נמאה עברית אלפיים, נו אז מה? אבא נעירנה ונשיר על החווה, על קטמון, על סן סימון, בנות, בנים, כתב יואל, על אהבה לאורנים, כתב את כל תולדות חווה וחברים, ועוד הוסיף שירים לברוא, ונוצתו המהירה לא נחה, והאגדה גדלה, ורק הוסיפה לחווה את זיכרונה, את מראה, את מראה דמותה בבוא השחר. הורוביץ יואל, אחלה יואל, יהודי מברך, מילים מילים, מילים מילים, ובדם ממוחו הקודח. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה. ובאופן קיבלו את השייט למועד הנכון, למקום היעוד, בלי מצפן ומפה בליל ציד. גם בהם יסופר הסיפור מסוים, כי ראו גלי ים ורקיע, איך עמדו הם בקרב טרפלגר של העם על ספינה בודדה שתפקיע. עננים על ראשנו הרוח איתן, המלאכה נעשית לשמיים, לנים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב להיפגש על המים. יום יבוא, ואתה בזווית של תעודה, תשב סב על בקבוק של קיאנטי, ותחייך ותירק חתיכה של טבק, ותאמר כן חבריה זקנתי, כן ראיתי רבות בעולם העגול, אך אזכור עוד חייסן תמריה, איך נרטבתי בחושך כמו תרנגול, אותו לילה על חוף נהריה. ונספר לך אז, כי פתוחים השערים, כבר מזמן נפתחו חי שמיים, ופתחה אותם זו חבורת הנערים שעמדה אותו לילה במים. אז תצחק, לא עזרו. את החוויה של זאת ירוע בינתיים. וזה מה שציפיתי, פחדתי שיהיה פחות טוב, אבל בינתיים זה מצוין. מצוין, מצוין. הוא לא אופטימי, הוא מוסיף. אני על רקע הים. הוא רגיל רק על רקע הים, בתור קפטן בתיק לשעבר. אני רוצה לומר לכם, ברגע שאנחנו הגענו, עוזי ואני הגענו את המוקדם, מאחד לסדר את המוקדם, כי לפרוס את האוכל והשתייה על הטבק,
איזה ביצי סלמון אתה אוכל כשיש לך זיכרון כל כך טוב? לא, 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 ואני רוצה לומר לך עוד דבר אחד. נכון, הוא לנו עוד. אנחנו רק הולכים לאכול עכשיו, ואחר כך ערב בבא, שעוד לא התחיל. בנות. לא, אתם עוד לא נפרדתם ממני, כי בעוונותיי אני צריך להיות הדי-ג'יי שלכם בעוד איזה שלוש שעות. מסכם את החלק הראשון של מפגש אורנים עד כה בזאת ים. קודם כל, אני המום ממה שאתה עשית, כי זה באמת מרגש. קודם כל, לעשות משהו שזה שלך, מייחד אותך, איך ניגשת לזה ואיך הרגשת ואיך חשת. ואנחנו, אני קיבלתי השראה מזה, כי אני שמעתי כבר סיפורים דומים מהבן שנסע פעמיים עם המשפחה, אבל לא כזה. שוקל לעשות את זה? כן, אבל פרישתי. אני בטוח שפיזית אתה יותר מתאים ממני מבחינת האתגר הפיזי. לא, לא יודע, אני לא משווה לאף אחד, אבל זה אותי כאלה הם מאתגרים, אני חייב לומר. טוב, אני כבר אמרתי... Why? Aaron, plie. עד פה. אני לא. הלמידה הופכת להיות משמעותית יותר, זה לא רק שסיפרנו להם על איך הכיתה צומחת וכו', אלא הם באמת הופכים להיות חוקרים. הם צריכים ללמוד. הם צריכים ללמוד איך היא צומחת, מה משפיע במים, איזה טמפרטורה וכו'. אחד הדברים שעושים זה מגדלים פטל, רוחמניות, פירות יער, ושאנחנו קוראים לזה שביל פירות היער. ואחד הדברים שגילינו זה שאם הרשת היא כתומה של הפטל, הוא מתוק יותר ונותן יותר גבוהים, הילדים שגילו. אם הרשת צל היא כתומה, יש כתומה אדומה כזאת, אוקיי, יש לבן, יש שחור, נוסיף כל מיני ניסויים כאלה, וגילינו שהצבע של הרשת משפיע על הטעם ועל הגידול. זה נתון אחד. נתון שני שגילו שהאדמה היא סילית, וכשהאדמה היא סילית, הפטל גודל טוב יותר. ואם הוא גודל טוב יותר ואנחנו מנתקי קרקע, ואם זה גדל ביותר זה, אז פשוט שמים מין אבן גיר כזאת על האדמה, ואז זה צומח טוב יותר, וזה משפיע על הצמח הרבה יותר טוב. ובשלב כזה ואחר, מאחר והיו כל מיני שיתופי פעולה, עם אופה הר וכל מיני כאלה, אז הבינו את הרעיון, ובאמת, הילדים חתו, הילדים גילו.
זו למידה משמעותית. ואז מפרסמים את זה באיזשהו מקום? הם יותר מגדלים, יותר זה, אנחנו בפרסום לא משהו, האמת, זה משהו שצריך לשפר אותו, אבל הרעיון הוא באמת עכשיו, בתוך המקום המצומצם הזה, שאופלו, זה לא סודות, אבל זה בדיוק הרעיון, שייצרו מחקר. יש לנו רעיונות לגדל דגים באופן מסוים, כי בירושלים קר, ואולי אפשר לגדל דגים מסוימים, אבל בקיץ לא, ועכשיו כן, יש כל מיני רעיונות איך לעשות את הדברים. במטר על מטר הזה שיש לנו כל הזמן, אבל לפתח עוד כל מיני שהילדים לא היו עסוקים רק לעשות העתק הדבק, אלא אשכרה לימוד. וזה הסיפור של הלמידה, איך לומדים, איך חוקרים, לא שישבו בכיתה, שיצאו החוצה, שיעבדו, שיעשו אותה, ולא אמרו את זה כל היום ככה. נורא קשה להוציא אותה משם. להגיע כבר לחדר האוכל. אז נלך לחדר האוכל, יאללה. זה אותו אחר כך.